הכנה לשינה. ידוע שאי אפשר להגיע לאהבת השם מטרם שאדם זכה לאהבת הבריאות, שעל ידי ואהבת לרעך כמוך, שאמר רבי עקיבא שזה כלל גדול בתורה, היינו שעל ידי זה האדם מרגיל את עצמו באהבת הבריאות, שהיא אהבת זולתו. אז הוא מסוגל להגיע למדרגת אהבת השם. ובזה יש לפרש מה שכתוב, כל שרוח הבריאות נוחה אימנו, רוח המקום נוחה אימנו. שהכוונה שרוח הבריאות נוחה ממנו, שהוא עוסק תמיד באהבת הבריאות, ומשגיח תמיד על אהבת זולתו, אז גם רוח המקום נוחה אימנו. היינו שיש לו תענוג בזה שעושה רוח המקום. היינו להשפיע להשם. מה שאין כן, מי שעוסק באהבת עצמו, אז בטח שגם רוח המקום אינו נוחה הימנו. רבש ג', כל שרוח הבריאות נוחה הימנו, ו...